שלמה הוא עבר את השואה, הוא יליד צ'כוסלובקיה, ועבר את השואה בתור ילד, ואיבד את משפחתו, ונשאר לבד בגיל 15. עבר חיים קשים, הגיע לארץ בגיל משהו כמו 19-20, אחרי קום המדינה, ואיכשהו שיקם את עצמו. אחר כך התחתנו אחרי כמה שנים. הוא האמין וכל כך היה מאושר מכל מה שקורה במדינת ישראל. אני זוכרת את המצעדים הראשונים שהיו ביום העצמאות. הוא היה נרגש בצורה שאי אפשר לתאר. צבא, ליהודים יש צבא וליהודים יש מדינה. זה היה אצלו ערך עליון מה שקורה פה הכל. וכשהוא התגייס לצבא, הוא הלך לגולני. הוא בצבא הגנה לישראל יהיה קרבי. ויום אחד קוראים לו, המפקד קורא לו, והוא נבהל בפעם הצבא הזה היה, כשהמפקד קורא זה היה, הוא מספר איך הוא נבהל, מה קוראים לו שם על ה... לדבר איתו, מה הוא עשה, מה יהיה, מה לא בסדר. ואז הם אומרים לו שהם ראו ברשומות שהוא יחיד מהמשפחה, שהוא בודד, ושהוא יכול לעבור שהוא יעבור למשהו יותר קל, לא בגולני. אז הוא אמר להם, תמחקו את הסעיף הזה, אני נשאר פה. את הסיפור הזה הוא סיפר לחיילים כשהם באו לפנות אותנו, כי הוא חשב לתומו שאולי זה ישפיע על מישהו, כמה הוא כל כך אוהב את מדינת ישראל, וכמה הוא כל כך אוהב את הצבא, וכמה הוא חושב מדינת ישראל, כמה היא חשובה. האמת היא שגם אחר כך הוא לא נתן לילדים לדבר נגד המדינה. אתם יודעים מה זה בלי מדינה? אתם יודעים מה זה להיות השואה? מי שעבר שואה יודע מה זה מדינה.